השגתי אוסף של עיני זכוכית שנעשו בעבודת יד ב-1890 בנירנברג, גרמניה. עיניים שחצו את המהפכה התעשייתית, את מלחמות העולם, את המאה ה-20, ואז בפעולה אחת לא נכונה ניפצתי שתי עיניים לרסיסים. בכל תאונה מסתתרת הזדמנות, חבויה משמעות. הדבקתי את הרסיסים ושחזרתי מחדש את עיני הזכוכית. לביוגרפיה בת 130 השנים נוספו עשרות צלקות מהמפגש איתי. גם לי יש כמה עשרות צלקות בעין מתאונה שגרמתי לעצמי לפני 16 שנים. את העיניים השבורות התקנתי לאורן גוטן רובוטי שאני בונה. עכשיו שנינו חולקים משהו במשותף. עיניים מצולקות. את הצלקות שלי קיבלתי בתאונת אילוף. ניסיתי לאלף סנטור קשמירי שהיה עקשן. כשכיוונתי את 100 המיתרים שלו, אחד מהם נקרע וצלף לי בעין ימין. התעברתי בעין לתקופה של שנה, ולקחו עוד 10 שנים עד שחזרתי לנקום בו. בניתי טפיל רובוטי שיאפשר לי לנגן עליו מרחוק, אפילו ממרחק של יבשת. כבמאי תיאטרון יצרתי עולמות שהתרחקו מהמציאות הממשית. אני מסתכל על הבמה כעל גיאוגרפיה של התודעה. שם אני יכול לצאת למסעות במרחבי הנפש והזיכרון. אני מקיף את עצמי בטבע מלאכותי, שבו אני יכול לנסות ליישב את המתח האינסופי בין יופי וכאב. רשימת מלאי קצרה. אדם, חיה, מכונה. אדם, חיה, אדם, מכונה, חיה, מכונה. אני בן אדם שבונה מכונות אנושיות, ואני מתבונן בסטודיו במכונות שבונות את המכונות. הן לא יודעות מה הן בונות, אבל יש להן תנועה וכוריאוגרפיה ומופע משל עצמן, והוא נוצר בזמן שהן בונות חלקי גוף של מכונות חדשות. האם משהו מהתנועה של המכונות נצרב בי? האם משהו מהאנרגיה שלהן נטען בחיות הרובוטיות שלי? מכונות לא יודעות לשקר, אני מעריך אותן על זה. אצל מכונות, הבטחות ללא כיסוי מובילות לאכזבה, וכוונות מוצקות מובילות לאקסטזה. בתחילת הדרך שלי התעסקתי בעיקר בבובות דמויות אדם. עם הזמן התעסקתי יותר ויותר במנגנון המכני. התהליך הזה היה תוצאה של יכולות שהתפתחו, אבל במימד עמוק יותר, המנגנון המכני הוא ביטוי מופשט של דמות ותנועת החיים שלה, ולכן גם יש בו מרחב גדול יותר של ביטוי. ככל שהתקדמתי, נכנסתי לפרטים, ומשם לפרטי הפרטים.
לא תכננתי לעבוד על הפרויקט קופים 5 שנים, אבל בלי לשים לב הפכתי לחקלאי. הסיזיפיות של העבודה המתמשכת הפכה להתמכרות. העבודה הפכה לדרך חיים, האומנות והחיים מתמזגים בה. האחד זולג אל תוך השני, האחד משנה את השני. אני בונה קופים אנושיים, קוף אחרי בן אדם, למרות שאבולוציונית זה יותר בן אדם אחרי קוף. מצד שלישי, רובוט בא אחרי בן אדם, ורובוט אנושי אחרי רובוט סתם. אז איפה זה שם אותם, קופים רובוטים אנושיים? וואו. תודה, עמית.